לא יודע מה. האמא התקשרה להגיד לי שהבן שלה, אילן, עומד להתחתן ולעזוב את הבית, והיא עזרה לו לפנות את החדר ולהוציא את כל הדברים. וכשהיא הוציאה את כל הדברים, היא מצאה את השרשרת. ואז היא מתקשרת אליי, היא אומרת לי, אני רוצה להחזיר לך את הכסף. ממש. אני כתבתי את הסיפור הזה, פרסמתי אותו בעיתון שער למתחיל, של משרד החינוך. אני גם כתבתי שם, אני כתבתי איתם אותו של פרשת השבוע, עכשיו יצא כסף. אמרתי לה, תקשיבי, אני לא אקח ממך כסף. מה שאני מציע, לכי לכנסת, שבו את מתפללת, תתרמי את הכסף ותגידי לי, זה גילוי נשמתה. אמרתי לה, מה היא צריכה לומר? יוסי, כשאתה חושב על הסיפור, זה מה מבחינתך, מה לוקח את זה, מה המסר בשבילך? אם זה היה שיעור פדגוגי, מה השורה? מה שאני כתבתי בעיתון, כתבתי את זה לעיתון, שאיש חינוך צריך להיות מאוד זהיר. כי הוא אף פעם לא יודע, על חינוך זה לא מעכשיו לעכשיו. אני יודע לך 15 שנה של התגובה. אם התגובה לא היית עושה טעות או מה וכן, אבל זה לא יצא טוב. תמיד תסתכל קדימה, כי אתה אף פעם לא יודע מה ילד יום, אף פעם לא יודע מה יהיו התוצאות של הפעם, צריך להיות מאוד זהיר. אוקיי. צריך להיות זהיר בכלל, אבל בחינוך במיוחד, כי את הפירות, את התוצאות, אתה אומר את זה 4 שנים. רק תיתן את השם של הבת שלך? גנית. אוקיי. ונראה את אנשים מדברים. יוסי, תן לנו את הכותרת, אם זה היה אחד מהמאמרים שלך בשער המתחיל. בעצם, אולי זה היה, אבל עכשיו נהפוך את זה להצגה קטנה. תן לנו כותרת שנראה נפעיל את הדמויות שלנו. איש חינוך צריך לחשוב על מה הוא עושה. איש חינוך צריך לחשוב, צריך לכלכל את מעשיו בתבונה או בחוכמה. איש חינוך צריך לכלכל את מעשיו בתבונה. בואו ונראה. את הקטע הזה, לא לכם, אנשי משרד החינוך, איזה כיף לראות אתכם. מכירים את הקטע הזה שאתה לא יודע בין כמה אתה או בין כמה את, ואז מגלה שאת בת שחת? מכירים את הקטע הזה אני ממש רוצה שתבוא. אתה היית לי ממש כמו אבא, ואני עומד על כך שתבוא. אני מזמין אותך, אתה גידלת אותי, גם כשהייתי נוראי, אתה היית מלאך, היית פשוט מלאך, יוסי המלאך. יש עיתון אחד שאני לא מוותר בשבת, שער למתחיל, במיוחד פרשת השבוע של יוסי. אילן, איפה שמת את השרשרת? פעם האחרונה, איפה שמת את השרשרת? הוא לא יחזיר לך את השרשרת. הוא לא יחזיר לך את השרשרת. איזה? אני אראה למנהל את הזמן. מכירים את הקטע הזה שאתה... אתה לא יודע איך שעות מנורז בסקר. פשוט מסרת את כולך, אתה מלאך. מכירים את הקטע הזה שאתה... לא לקחת משכורת. 0431 מתכנפי שרשרת לעמך. זה מדהים. אני הקשר אליו ועושה מהפכה. מכירים את הקטע הזה שאתה... לא במשרד החינוך. אתה לא אנושי, אתה הבן שלי, אתה צדיק. נזכור לו את זה 15 שנה. במשפט אחד לראות את זה. עליך, לך לראות את זה.